שלום, אני רוצה לספר לכם היום בזמן קצר מאוד על הקשר שבין הפינטק בישראל והאקדמיה. אני הקמתי לאחרונה את מרכז הפינטק בירושלים, שהמטרה שלו זה לקשר בין האקדמיה לבין תעשיית הפינטק, ואני רוצה להראות לכם כמה דברים שבהם האינטראקציה בין התעשייה והאקדמיה יכולה להועיל לשני הצדדים. אז אנחנו נדבר על הפינטק בישראל במהירות ואזורים קצת בעייתיים בפינטק בישראל, ואחרי זה נדבר על איך האקדמיה יכולה לעזור בזה ומגמה האקדמיה מתרוויח מזה. אז קודם כל, רק שנעשה סדר בדברים, תחומי הפעילות של הפינטק בישראל הם מאוד מאוד מגוונים, הם כוללים רשימה מאוד ארוכה בין תשלומים בצורה מתוחכמת, צורה אלקטרונית והעברות, סליקה, דירוג של אשראי, דברים מאוד, רעיונות ממש מצוינים. הכל נעשה בעזרת, חלק מהדברים נעשים בעזרת אינטליגנציה מלאכותית וטכנולוגיות של ביג דאטה. כמובן, דיברתם קודם על בלוקצ'יין, אז בלוקצ'יין דבר די פופולרי, יש אפילו קהיליית בלוקצ'יין בישראל. יש הרבה מאוד סטארט-אפים בתחום של בלוקצ'יין, חלק אפילו עושים דברים משמעותיים, כמו למשל חוזים שמתרחשים דרך בבלוקצ'יין, בנקאות כמובן, אונליין, דבר שקורה בכל העולם, וסקיוריטי ומניעת הונאות ברשת. בישראל פועלות בערך 600 חברות פינטק, רובם עם טכנולוגיה ממש מצוינת, זאת אומרת, ישראל היא באמת מעצמה טכנולוגית. הבעיה שמתוך 600 חברות, אם אני מסתכל על כל החברות שהתחילו אחרי 2005, רק 25, למעשה פחות מ-25, הצליחו להגיע לרווניו של מעל 10 מיליון דולר, ופחות מ-5 הגיעו לרווניו של 50 מיליון דולר. זאת אומרת, יש לנו כאן קצת אכזבה מאיך התחום הזה צומח ברמה העסקית. ורק כדי לסבר את האוזן, בישראל פועלים כ-280 אינקובטורים של הייטק, זה מספר שהוא ממש עצום. אז באמת, אם אנחנו שואלים את עצמנו למה זה קורה, אנחנו ראינו הרבה מאוד חברות, למעלה מ-50. והמסקנות שאנחנו לומדים, זה שבדרך כלל, בישראל, אוקיי? זה ממש פילוח של הפינטק בישראל. האסטרטגיה של החברה היא לא מושלמת, היא לא ממש מסודרת עד הסוף. האסטרטגיה של שיווק ומכירות בדרך כלל גרועה, אוקיי? ממש פרימיטיבית. יש מחסור בידע, הרבה מאוד יזמים רוצים לפנות לשווקים מסוימים, לפתור בעיות מסוימות, אבל הם לא ממש יודעים את זה טוב, לא מומחים בתחום הזה. הם לא מצליחים להביא את הידע לתוך החברה, ויש הרבה מחשבות ששיווק, למשל דיגיטלי, הוא מספיק, וזה יכול לקדם חברה למרחקים ארוכים, בהתחלה לפחות, שזה גם לא נכון. ובעיקר, אני חושב שכשאני אומר מחסור במומחיות, הרבה יזמים למשל יכולים לחשוב שיש להם טכנולוגיה מסוימת למשהו ומחפשים בעיה בתחום הפינטק שאותה הם יכולים לפתור עם הטכנולוגיה שלהם, ואז בעצם הם נכנסים לתחום שהם לא ממש מומחים בו והם לא יודעים להביא את המומחיות לחברה שלהם, והתוצאה היא שמצליחים להרים אולי פלטפורמה טובה, אבל אחרי זה קשה להם לצמוח. עכשיו רק אני רוצה לתת לכם דוגמה על ארצות הברית, אוקיי? כמובן צריך להגיד אלף אלפי הבדלות, אבל בארצות הברית, אם מסתכלים על כל החברות, לקחתי מידע שחברות משנת 1980, חברות שהגיעו למיליארד דולר מחזור, אוקיי? מגיעות לזה בדרך כלל בתוך 14 שנים, יש כאן כמעט 400 חברות בניתוח הזה. אגב, 5% מהחברות בארצות הברית מגיעות למיליארד דולר מחזור, אוקיי? 5%
אוקיי? בהשוואה נניח לישראל, שזה בכלל 0.00 משהו. וגם זה מעניין שמגיעות מזה תוך 14 שנים. דרך אגב, גם עוד דבר מעניין שקורה במחקר הזה, שרואים שחברות מגיעות למיליארד דולר רק בכמה מסלולים ספציפיים. זה קורה או נניח תוך 5 שנים, או תוך 7 שנים, או תוך 12, או תוך 14 שנים, אבל זה לא, זה תופעה שלא כל כך מוסברת, אבל זאת האמת, זאת המציאות. יש מספר המסלולים של להגיע למיליארד דולר. אבל יש עוד דבר שהוא חשוב מאוד, זה התרומה של החברות הגדולות לכלכלה. למשל בארצות הברית, בעוד שרק 5% מהחברות, אגב, זה כבר מוגבל לשנת 2005, זאת אומרת, אנחנו לא כוללים את הענקיות שצמחו בשנים האחרונות, כמו גוגל ואמזון, שהפכו להיות כל כך דומיננטיות בתעשייה, אז אנחנו מדברים על תרום התקופה הזאת. תרום התקופה הזאת, 5% מהחברות של מיליארד דולר, אוקיי? תראו איזה אחוז עצום מביאים במספר ה-employees, מספר העובדים שלהם, והתרומה שלהם לשווי השוק באופן כללי. אוקיי? זאת אומרת, החברות האלה הם נכס מאוד חשוב לכלכלה, ואת זה אנחנו מפספסים בישראל. אוקיי, אז עכשיו השאלה, יש כמובן 1,000 דברים שאפשר לדבר על זה, אבל אני רוצה להתמקד רק בשאלה של איך האקדמיה יכולה לעזור לפינטק בישראל. אוקיי, אז באמת יש מספר דברים שהאקדמיה יכולה לעשות כדי לשפר את ההצלחה של התעשייה הזאת. אז קודם כל, בתחום המחקר, אוקיי, באמת באקדמיה בשנים האחרונות יותר ויותר מחקרים בתחום הפינטק מופיעים, והבעיה היחידה של, הבעיה הגדולה של מחקרים בפינטק זה שחסר מידע, אוקיי? צריך דאטה בשביל המחקר, והיתרון של האקדמיה זה שגופים מסחריים בדרך כלל נוטים לתת את המידע לאקדמיה, בעוד שהם לא ייתנו את זה לחברות מסחריות. אז יש כאן יתרון של האקדמיה שהם יכולה להשיג את המידע הזה, ולעשות עליו מחקרים כדי לתת אותו בחזרה לחברות מהתעשייה. וכמובן שאפשר לתת לאוניברסיטה, לממן לאוניברסיטה בסכומים לא גדולים, לעשות מחקרים על מנת לבדוק כל מיני דברים, למשל תעשיית הביטוח, תכף נדבר על זה. והדבר השני שהוא כמובן קריטי, זה ללמד בכל הביזנס סקולס קורסים שיעזרו ליזמים בתחילת דרכם. אז למשל, כשמדברים על אסטרטגיה, אסטרטגיה זה משהו שאפשר ללמד בביזנס סקולס. יש הרבה מאוד case studies, איך חברות גדלו, מה הם עשו. כמובן, כשאנחנו רואים את סיפורי ההצלחה, אנחנו שוכחים איזה מסלול ארוך החברות עשו בשביל להגיע לשם. חלק מהמקרים היו רעיונות ממש גאוניים של איך לצמוח כל מיני אסטרטגיות מאוד מתוחכמות שנעשו ושהובילו לתוצאות מאוד טובות. אז דברים שאפשר ללמד באוניברסיטה, בתחום השיווק יש המון מחקר, איזה שיטות יעילות, איזה לא שיטות לא יעילות, כל מיני קומבינציות של כל מיני מתודולוגיות של שיווק, שזה דבר ממש ממש קריטי לפינטק בישראל, החוסר הבקיאות בטכנולוגיות שיווק מתוחכמת ולבדוק את היעילות של שיטות שיווק. ועוד דבר נוסף שהאקדמיה יכולה לעזור, זה להיות מעורבת באינקובטורים, אבל אינקובטורים מסוג אחר, אינקובטורים שיקבלו סיוע מהתעשייה, בגלל שהאוניברסיטה היא מוסד ללא כוונות רווח, ולכן היא נחשבת ניטרלית במובן הזה. אז בעצם אנחנו יכולים לחלק את התפקיד לביזנס סקולס, שצריכים להכין יזמים יותר טובים, מחקר שצריך לאפיין יותר טוב את שווקי המטרה, אסטרטגיה שצריכה לעזור להם לבנות אסטרטגיות, מומחיות לקשר חברות לגופים ששם זה יכול להיות יותר רלוונטי, שיווק, לעזור להם לפתח אסטרטגיות שיווק, קשרים עם ארגונים שהם רלוונטיים וכמובן מחקר. ומה שהאקדמיה תרוויח מזה, זה בראש ובראשונה גישה למידע מאוד חשוב ורלוונטי, לחקור תהליכים מאוד מרתקים שקורים היום בכלכלות,
להיות רלוונטיים ולא לחקור רק דברים שהם בעבר, ולהיות בקאטינג אדג' של מה שקורה בתחום הפייננס, וכמובן לקבל תקציבים של מחקר. והדבר האחרון שאני רוצה להגיד זה רק לתת לכם דוגמה על הקשר שבין התעשייה והאקדמיה. אז למשל לדוגמה למספר 6 חברות ביטוח בארצות הברית שעשו שיתוף פעולה עם מוסדות אקדמיים כדי לחקור כל מיני אלמנטים שקשורים בביטוח. אז יש לנו את AIG שעבדו עם קרולינה, יש כאן רשימה, AIG עם קרולינה, אקסיס רי וכולי, כל אלה חברות ביטוח גדולות שפעלו ביחד עם מוסדות אקדמיים כדי לבצע מחקר שקשור בשיפור היעילות של ביטוח באופן כללי. אז אנחנו נעצור כאן. תודה רבה.